אם אתה מחובר לשוף, שתדבר מה שאתה רוצה. הרעיון הוא שהוא הכבד פה, הוא היה כבד פה מדיבורי העולם. אוקיי? זאת אומרת, בפועל הוא לא דיבר שום דבר מדיבורי העולם. חשבו שהוא מדבר שיחות חולין, אבל באמת אין לו שום קשר לשיחות חולין. השיחות חולין מבחינתו לא קיימות כלל. למה? כי הוא מעל הזמן ומעל המקום, אז מה שאת בכלל לדבר שיחות חולין. עכשיו, כל הבחינות של הקמצנים הן רלוונטיות גם לגבי אלוהים, כן? גם לגבי אלוהים זה רלוונטי, גם אלוהים הוא קמצן עיוור, גם שאין לו, כאילו שאין לו שום הסתכלות בזה העולם, כי כל זמן העולם אינו עולה צוקי רפיים, גם אלוהים הוא חירש, אלוהים לא שומע את מה שהם מבקשים ממנו. היהודים מתפללים כבר המון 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 זמן לעזור להם. לא שומע, חירש. למה חירש? כי כל הדיבורים שיש בעולם, יש בהם חסרונות. אלוהים צריך את החבורת משוגעים הזאת שקודחת לו בראש, תעשה, תעזור, תעזור, תעזור. שהם יסתברו לבד, חבורת משוגעים. כי הכל טוב, הם סתם מתלוננים, שומעים שזה רע. מתלוננים, רע לי, רע לי, רע לי. כמו נגיד יהודים, מבקשים אלוהים תביא לנו את המשיח. כבר 2000 שנה מבקשים תביא את המשיח. אבל למה הוא יביא לך את המשיח? העולם טוב, מה יעזור לך המשיח? מה ייתן לך? אז אלוהים הוא גם הקמצן החרש. עכשיו אלוהים הוא גם הקמצן הכבד פה. למה כבד פה? כי מה זה אמרנו כבד פה? אתה מדבר, אבל על משהו אחר. עכשיו, מה זה הדיבור של אלוהים? העולם הוא הדיבור של אלוהים. מה שיש סביבנו, העולם, זה נקרא הדיבור. הדיבור של אלוהים זה העולם, הביטוי של אלוהים. מוצאות הנפש זה הדיבור, אוקיי? אז אלוהים דיבר, אלוהים מדבר את העולם. אלא מה? שכלפי חוץ נראה שאלוהים מדבר שיחות חולין. למה? כי הנה, אלוהים מדבר צמצומים. אלוהים מהווה צמצומים. אבל מצד האמת, כי אלוהים הוא גם מדבר כביכול, הוא מדבר שיחות חולין. כל העולם הזה זה הדיבור של אלוהים, וכל הדיבור של אלוהים הוא שיחת חולין. כי מה זה? זה צמצומים? זה מה? מה, מה אתה מדבר צמצומים? תברא אין סוף. למה אתה בורא צמצומים? תברא עוד אלוהים כמוך. למה אתה בורא צמצומים שלך? אבל מצד האמת, אלוהים הוא כבד פה, הוא לא מדבר שום דבר. הוא מדבר רק את השבחים של המלך. מה זאת אומרת רק את השבחים של המלך? את החיבור של הנפרדות לאחדות. תדע לך שכל הדיבורים שאלוהים מדבר אותם הם בעצם ביטויים של האין סוף. הם בעצם, אתה בצמצום שלך, שאתה חרש ועיוור, אתה, ושאתה לא יודע לדבר את השבחים של המלך, אתה בעצם חושב שהוא מדבר איתך צמצומים, אבל מצד האמת הוא מדבר איתך אין סוף, כי כפי שכבר הסברנו בהתחלה, בן המלך גם כרגע הוא מלך, כי האפשרי גם כרגע הוא מחויב. עכשיו, אנשים לא מבינים מה זה אומר מחויב, כן? מחויב פירושו אלוהים. מחוץ למקום, מחוץ לזמן. וכל הצמצומים האפשריים בתוך המקום והזמן, מצד האמת הם מחויבים. זאת אומרת, הבורא הוא כבד פה. הוא לא מדבר את מה שאתה חושב שהוא מדבר. אתה חושב שהוא מדבר צמצום. בפועל הוא מדבר לך אין סוף. זאת אומרת, הדיבור של אלוהים הוא לא צמצומים. מה שאלוהים ברא זה לא צמצומים שלו. אלוהים ברא אין סוף שלו. זאת אומרת, אלוהים ברא שכפולים שלו, כי כל ישות היא אלוהים. אלוהים אין סופי כמו האלוהים הראשון. בהכל מוחלט, מעל הזמן, מעל המקום, כל יכול, מה שאתם רוצים, הכל כולל הכל. אלא שהאדם בא, הבן מלך, בגלל שנדפק לו מנגנון, אז הוא חווה את זה אחרת, בשכל האנושי. ולכן מה שאני אומר, שהדיבורים של הנושא של הקבצנים, הוא, כל הפרספקטיבות האלה הם רלוונטיות גם לגבי אלוהים, כי איך הנשר אמר לקבצן העיוור, אמר לו בוא, אתה כמוני, זאת אומרת, כל מה שרלוונטי לגבי הקבצן, רלוונטי גם לגבי אלוהים. מי שרוצה לדעת איך אלוהים חווה את המציאות, שיבדוק איך הקבצן חווה את המציאות. מי שרוצה לבדוק איך הקבצן חווה את המציאות, שיבדוק איך אלוהים חווה את המציאות, כי זה בחינה אחת, אין הבדל בין ה... עכשיו, אלוהים זה לא מישהו, כן? אלוהים, הכוונה, זה לא מישהו. הכוונה, בתודעה הגדולה יותר, בשכל הגדול יותר, ככה מבינים את המציאות. זה הכוונה. אלוהים פירושו השכל הגדול ביותר. בהבנה הגדולה ביותר לכל אחד. זה נקרא אלוהים. כשמישהו אומר יש אלוהים, הכוונה האמיתית של זה, תדע לך שהכל אחד. זה נקרא יש אלוהים. יש שכל מאוד גדול שבו כל אחד. זה הרעיון. בכל מקרה, הקבצן אומר להם, אני לא כבד פה. הדיבורים של העולם שאינם שבחים לשם יתברך, אין בהם שלמות. ועל כן הוא נראה ככבד פה, אבל באמת, אין אני כבד פה כלל. הוא אומר להם, אתם חושבים שאני כבד פה, אבל אני לא כבד פה כלל. אדרבה, אני מליץ
ודברן נפלא מאוד. אני יודע לדבר את כל הדיבורים שבעולם, ואני יכול לדבר חידות ושירים נפלאים עד שאין, עד שאין נמצא שום דברה בעולם שלא ירצה לשמוע אותי. הוא אומר להם, אני יכול לדבר דיבורים כל כך יפים שאין אף אחד בעולם שלא ירצה לשמוע את מה שאני מדבר. לא רק שאני לא כבד פה, אלא שיש לי יכולת דיבור כזאת, שאני יכול לדבר דברים כל כך יפים, שאף אחד, שלא יהיה אפילו אחד בעולם שלא ירצה לשמוע את מה שאני מדבר. מה זה החידות? מה זה החידות והשירים שהוא מדבר? מה זאת אומרת? החידות והשירים שהוא מדבר, פירושו, ההלבשה של השכל העליון בשכל התחתון. החידה הכי גדולה בעולם היא הצמצום של הבורא. זה החידה הכי גדולה בעולם. איך האינסוף צמצם את עצמו? זה החידה הכי גדולה בעולם. זאת אומרת, איך מעין מתאווה יש, איך מהעין מתאווה היש, זה החידה הכי גדולה בעולם. איך היש הוא גם אין בו זמנית, זה החידה הכי גדולה בעולם. עכשיו, הקבוצן יודע לדבר איתך דיבורים שמולבש בהם השכל הגדול ביותר, כי הקבוצן יודע לדבר כל דבר. מה זאת אומרת יודע לדבר כל דבר? הכוונה מבין, מסוגל לתקשר איתך בכל נושא. למה? כי הוא בכל נושא מבין את השורש שלו. יש כאלה שהם מומחים בתחום אחד. הקבוצן, הכבד פה, שנראה שהוא לא מבין, כן? הוא מומחה בכל התחומים. למה הוא מומחה בכל התחומים? כי הוא מבין את השורש של כל הדברים. לכן הוא יכול לדבר איתך בכל נושא ונושא. כל נושא ונושא שתיתן לו, הוא יכול להסביר לך את העומק שלו. אם עכשיו הדוקטור יבוא לקבצן הכבד פה ויסביר לו איזה משהו בענייני תרופות, הקבצן מבין, יסביר לדוקטור את עצמו, לפרופסור, לפסיכיאטר, לאסטרונאוט, לא משנה, בכל תחום ותחום. הקבצן שנראה שהוא לא מדבר, הוא מסוגל לדבר ולהסביר לך את עצמך טוב יותר ממה שאתה מבין את עצמך בכל תחום ותחום. קחו את הפרופסור הכי גדול בעולם, שמיומו הראשון עד יומו האחרון למד לא משנה איזה מומחיות, מומחיות של לא משנה מה, אוקיי? הקבצן כבד הפה, אם הוא יושב עם הפרופסור הזה, הוא יכול להסביר לפרופסור את עצמו יותר טוב מה שהפרופסור מבין את עצמו. למה? כי הקבצן מבין את השורש. זה הכוונה שאין נמצא שום דבר בעולם שלא רוצה לשמוע אותי. כי הקבצן כמו הבעל תפילה, מה הייתה אחת מהיכולות של הבעל תפילה? שהוא אמר, שהוא דיבר עם כל אחד ואחד בשפה שלו, עם הדוקטור הוא דיבר בשפה שלו, עם המנקה בשפה שלו, כל אחד בשפה שלו, כי הבעל התפילה ידע את השפות של כולם. ידע את כל השפות, מה זאת אומרת כל השפות? יכל לתקשר עם כולם בכל רמה שהיא. ידע את שפת המשוגעים, ידע את שפת הרחמים, ידע את שפת הדתיים, ידע את שפת החילונים, ידע את שפת נאיבים ואת שפת הריאליים ואת שפת האופטימיים ואת שפת הפסימיים, לא משנה, את כל השפות יודע, הוא חייל תקשר עם כל הרבדים. למה? כי יש לו את החיבור לשורש שמחובר לכל הדברים. וזה גם כן הובא אחר כך על הקבצן שהיה הצוואר של הקום, שהוא אמר, אני יכול להשליך קולות. להשליך קולות, הבחינה שלו זה הכוונה להלביש דבר בדבר, זה נקרא להלביש קולות. הוא יכול לעשות שישמעו את הכל שם ולא ישמעו את הכל פה, להלביש לך שחלים בצורות יפהפיות ומדהימות, שאין דבר יותר יפה מהם בעולם, שזה היכולת של אלוהים. למה היכולת של אלוהים? כי אלוהים לקח את האינסוף ולביש אותו בתוך צמצום. זה אותה היכולת, לקחת שכל אינסופי ולביש אותו בתוך צמצום. כי רבי נחמן אומר, יש שני סוגי תורות. יש תורות מלמטה למעלה ויש תורות מלמעלה למטה. רבי נחמן אומר, התורה פה שיש בעולם, השכל פה שיש בעולם, כולל כל השכל, כולל כל התורות, זה שכל קטן, זה אפשר לקחת את כל חוכמת היהדות ולסכם אותה במשפט אחד, את כל חוכמת הבודהיזם במשפט אחד, את כל חוכמת הפיזיקה לסכם בחוק אחד. עובדה, סיכמו את כל הפיזיקה בחוק אחד. אבל הקבצן האמיתי שהוא כבד פה, הוא יכול לדבר איתך מלמעלה למטה, כי כל החוכמות זה מלמטה למעלה. זאת אומרת, קח מלמטה זה רחב, זה הרבה, זה נראה הרבה שכל, כן? יש מלא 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 אנשים קודחים וחופרים ונותנים דברים מאוד, שנראים מאוד רציניים. אבל באמת את כל מה שהם אמרו אפשר לסכם וככה סיכמנו. במילה אחת סיכמנו את כל הרצאה של הבן אדם, סיכמנו מילה אחת. את כל הספר, את כל התורה, את כל הזה סיכמנו במילה אחת. אפילו בשתיקה אפשר לסכם את הכל. אבל הוא אומר, יש שכל הפוך, יש שכל שהוא מלמעלה למטה, שלמעלה זה רחב ולמטה זה צר. כי זה שכל של אין סוף,
שמולבש לך בתוך דיבורים, כי כל דיבור ודיבור מכיל בתוכו אין סוף דיבורים. אתה יכול לקראת כל דיבור ולפרש אותו בצורה אינסופית. זה היה שזה בעצם אלוהים. אלוהים לקח דבר אינסופי ולביש אותו בתוך צמצומים. אתה יכול להסתכל על העולם כעל נפרדות שיש בה טיפה אינסוף. אתה יכול להסתכל על העולם כעל אינסוף שיש בו טיפה נפרדות. אתה לא יודע איך אתה מסתכל על זה. והקבצן הכבד הפה היה יכול לקחת את השכל אינסופי ולהלביש לך אותו בתוך צמצומים, חידות ושירים. מה זה חידות ושירים? חידות ושירים, עוד פעם, זה מה שהסברנו בהרצאה אחרת, משיחות הר"ן, שרבי נחמן אמר שיש אור אינסופי באלף עולמות, ואתה לא יכול ליהנות ממנו, מה לעשות, או שאתה מבין את כולו או שלא, אבל חכם אמיתי יכול לחלק לך אותו לחתיכות קטנות ולתת לך כל פעם ליהנות מחתיכה אחרת, עד שתבין את השכל הגדול. זה החידות והשירים, שבעצם לוקחים את השכל הגדול ומלבישים לך אותו בשכלים קטנים. עכשיו, מה זה נקרא שירים? מה קשור פה שירים? שירים זה לא מה שיש, רבי נחמן אומר, לעתיד לבוא יתגלה הזמר, הזמר של עתיד לבוא. והננחים, מה שנקרא, אלה שאומרים, נחמן מאומן, כן? הם חושבים שהשיר שיתגלה לעתיד לבוא זה הננח הזה, כן? אבל זה לא השיר. בסיפור על הבן מלך ובן שפחה שהתחלפו, איש היער נתן לבן המלך, נתן לו כלי, שאם ישים אותו על כל בימה, הבימה תתחיל לנגן. מה זאת אומרת? השיר, הכוונה שאתה שומע את המוזיקה של העולם, זה נקרא השיר. אתה שומע, רבי נחמן אומר, מברר את הרוח הטובה מהרוח הרעה, אתה מבין איך האין סוף מלובש בתוך המציאות, זה נקרא השיר. זה מה שהוא נתן לו. שים את השכל הזה על כל בהמה, על כל דבר גשמי, והדבר הזה יפור לך לדבר אוכל, יתחיל לנגן לך, יתחיל לראות פה דברים יפהפיים בעולם. כי העולם הזה הוא יפהפה, כן? יש פה עולם... השתיקה זה הכי יותר יפה מכולם, אבל גם בנפרדות שלנו יש פה דברים מאוד יפים. אבל בשביל ליהנות מהעולם, אתה צריך שכל. מה זאת אומרת? צריך להבין מה יש מאחורה, מה המשמעות, איך השבח של הבורא מלובש בכל דבר, תזכרו. היופי של הבורא, היופי של העולם זה השבח של הבורא, רק זה השלמות, כפי שהקבצן אמר. רק השבחים של הבורא, רק בהם יש שלמות. אלא מה? שאף אחד, אנשים בגלל שהם חרשים, הם לא שומעים איך השבחים של הבורא מלובשים פה בעולם. מה זאת אומרת? אני אתחיל חדשות, מישהו אומר בחדשות משהו. איך השבח של הבורא מרומז בתוך החדשות האלה? עכשיו אתה אומר, בן אדם אומר למישהו, אמא רצחה את הילדים שלה, נגיד את רואה. אוקיי, איך בזה יש את השבח של הבורא? מה זה קשור בכלל לשבח של הבורא? זה משבח את אלוהים? איך זה משבח את אלוהים? אם היה לך שכל אמיתי, היית מבין שכל דבר ודבר יש בו שכל מאוד גדול, והיית מבין ומסוגל ליהנות מכל שכל, מכל מחשבה בעולם, היית יכול להחיות את עצמך. כי אנשים, אין להם חיות. יש להם מלא מחשבות במשך היום בראש, והם לא, אין להם הנאה מזה. אבל מי שיודע את השכל הגדול, הוא יכול ליהנות מהחיות שיש בכל דבר. ובאלו, ואז הקבצן אומר להם, ובאלו החידות והשירים שאני יודע, יש בהם את כל החוכמות. הוא אומר להם, תקשיבו, השירים והחידות שאני יכול לדבר אותם, יש בהם את כל החוכמות בעולם, כל החוכמות, כל השכלים, כל התיאוריות, כל הפילוסופיות, כל השיגונות, כמה שאני כל, כי גם שיגונות זה חוכמות. בדיוק כמו חוכמות, מה שנקרא, כמו שיש חוכמת הפיזיקאים, יש חוכמת המשוגעים, חוכמת הפסיכופטים, חוכמת הרוצחים, כל אחד יש לו את החוכמה שלו, חוכמת הלא חכמים. והוא אומר להם, בדיבורים שאני יכול לדבר, יש באמת כל החוכמות בעולם. ויש לי, למה יש את כל החוכמות בעולם? כי אם יש לך את החוכמה של האין סוף, אז יש לך את כל החוכמות בעולם. כי בשכל הגדול ביותר של האחדות כלולים כל השכלים בעולם. ויש לי הסכמה על זה מאותו האיש הגדול שנקרא איש חסד האמת, ויש בזה מעשה שלמה. ואז הוא אומר, תדעו לכם, יש לי הסכמה על כל מה שאמרתי לכם, על החידות ועל השירים ועל זה וזה, יש לי הסכמה מאיש חסד האמת. יש מישהו שהוא איש חסד האמת, והוא נתן לי את ההסכמה לדבר הזה, ותכף רבי נחמן אומר, ויש בזה מעשה שלמה, תכף נסביר סיפור שלם, את כל הנושא של החידות והשכל וזה שיש בתוך הדיבורים של הקבצן כבד הפה.